פעם שאלתי את מרן, אבל למה אתה, על הבנים אתה לוחץ שעשו חתונה, החלו לשיתוכים כבר בגיל עשרים? למה אתה לוחץ? אתה התחתן בגיל עשרים וארבע. מה אתה רוצה מאיתנו? אתה התחוצמה ככה להגיד לו. אבל בן אצל אביב, אז הוא אמר לי, מה אתה רוצה? לא רצו אותי, מה אני יכול לעשות? לא רצו אותי. זה נכון, אז לא היו רוצים את מי שיושב כל היום ולומד, לא רצו אותו. היום הוא חושב, מי שלוקח חתן, בן תורה, מתגאה בזה. ‫שאין לו בעל הבתים פשוטים ביותר, תראו איזה גאווה יש להם. החתן שלי זה פלוני, החתן שלי זה פלוני. פעם זה לא היה ככה. הרבנית שהתעשה עם הרב, האחיות שלה והאחים שלה, יאללה, אח אחד, התדגדו. מה הביא לך לאכול? הביא לך גמרא לאכול? מה הביא לך לאכול? הוא עני ורות, מה? ‫היו יוצאים נגד. ‫אחרי החתונה הוא קנה לארון ‫בגנים, יד שנייה או שלישית. ‫באו לבית לבקר, אחת האחיות שלה. מה? הביא לך ארון כזה ‫ישבה בכתה, כאילו, נפלה בפח. ‫כאילו, לקחה החתן שהביא להרון יד שלישית. הרב הגיע, גערת הרבנית מוכה, ‫למד מוכה. ‫הם העירו לה נערו, על הרון ישן, דלת שבורה. ‫הרב נכנסה. מה באת פה, ‫לא רוצה שלום בית שלי? ‫קומי ותכי בבקשה, קומי ותצאי. ‫גירש אותנו מהבית. ‫אחר כך באה, ‫ביקשה סליחה, ואלף סליחות ביקשה. ‫אז לא היה הבנה מה החשיבות של בן תורה. ‫אדם שמתחתן מקים בית של תורה. חשיבות גדולה מאוד. טוב, קצת הצטעפנו לגבי החתולה, אז אמרנו, בין המצרים אפשר להתחתן עד ראש חודש.